כדי לבצע את המטרות הללו, אנחנו נכנסנו לעזה קרקעית. אני חייב להגיד לכם, חברי הכנסת, שארצות הברית התנגדה, הסתייגה, גם הביעה התנגדות. היא לא איימה, היא לא הפעילה סנקציות, לא באותה עת. היא הביעה הסתייגות והציעה לנו לא להיכנס קרקעית. היא אמרה, אפשר לטפל בזה מהאוויר. היא שלחה מומחים, ואנחנו החלטנו ללכת לפי השקפתנו ולהיכנס פנימה, כניסה קרקעית. ארצות הברית הסתייגה גם מהכניסה לעיר עזה, לבית חולים שיפה. היא הסתייגה מהכניסה לח'אן יונס, אבל בראש ובראשונה היא התנגדה התנגדות עזה לכניסה לרפיח. חברת הכנסת בן ארי, לא לעזור לי. את בקריאה שנייה. אני ממש לקראת... עד שעה 3 לפנות בוקר ישבתי יחד עם חבריי בקבינט המצומצם לקראת הקבינט הרחב, ודנו בדרכים להתגבר על הסרבנות של החמאס להשיב את כולם הביתה. אנחנו לא נוותר על אף אחד, אני לא אוותר על אף אחד, וככל שנעשה יותר ונדבר פחות על הפרטים ועל הדרכים להשיבם, כך ייטב וכך נקדם את השבתם. וגם אני רוצה שוב להביע את הערכתי הרבה לארצות הברית, ולהגיד שבשיחות שלי עם הנשיא הנבחר דונלד טראמפ, אני חייב להגיד, לא דיברנו על דרכי הפעולה, לא דיברנו כרגע על מדיניות. יש זמן להיכנס הנשיא, אבל אני יכול להגיד שאנחנו רואים עין בעין את האיום האיראני. אנחנו מדברים כרגע על משא ומתן אפשרי להסדרה. האמריקנים מובילים את זה. אני אומר, זה מתבצע רק תחת אש. הוא מתבצע עם הרבה מאוד אש. ואנחנו עדיין ניבחן ביכולת שלנו לסכל את הגרעין. זה לא סוד, זה פורסם. יש מרכיב מסוים בתוכנית הגרעין שלהם שנפגע בתקיפה הזאת. לצאת מיד. חברת הכנסת, קריאה ראשונה. חברת הכנסת פרידמן, קריאה שנייה. חברת הכנסת פרידמן, קריאה שלישית. דוידסון, קריאה ראשונה. חברת הכנסת פרידמן, קריאה שלישית, נא לצאת. חבר הכנסת דוידסון, קריאה שנייה. חבר הכנסת דוידסון, קריאה שלישית. אתם לא מנהלים את המליאה, תודה רבה. חברת הכנסת לזימי, קריאה שלישית, נא לצאת. חברת הכנסת לזימי, נא לצאת. חברי הכנסת, לא להפריע. חברת הכנסת מירב בן ארי, לא להפריע. שתי מילים שעומדות בבסיס המאבק שלנו באויבינו. חבר הכנסת נאור שירי, קריאה שנייה. חברת הכנסת שלי טל מירון, קריאה שנייה. חבר הכנסת בליאק, קריאה שנייה. המאמצים להשבת ודאי תרצו לשמוע את ראש האופוזיציה, אבל זה לא יקרה אם תרצו. המאמצים להשבת חטופינו לא נפסקים לרגע. החמאס, ואומר היועץ לביטחון לאומי ג'ייק סאליבן רק לפני שבוע, לילות כימים כדי להשיב את החטופים כולם בלי יוצא מן הכלל. האסטרטגיה זה ניצחון, הניצחון כולל את שחרור. תודה רבה לראש הממשלה. חברי הכנסת, יותר שקט במליאה, סדרנים.